אני רוצה לספר לכם על מאמר שפרסמתי בשיתוף עם דוקטור דריה מעוז על אי השלום בנהריים. המאמר פורסם בכתב העת Annals of Tourism Research, שהוא אחד מכתבי העת המובילים בחקר התיירות בעולם כיום. אי השלום בנהריים זהו אתר שנמצא על הגבול בין ירדן לבין ישראל, ובמסגרת הסכם השלום בין ישראל לירדן שנחתם ב-1994, הוסכם שהמקום ישמש כיעד תיירותי לחימום יחסי השלום בין שתי המדינות. מטרת המחקר הייתה לבחון באיזו מידה הנרטיבים והמסרים שמורי דרך אשר מדריכים קבוצות של תיירים באי השלום בנהריים מקדמים אלמנטים של שלום לעומת אלמנטים אחרים. במתודולוגיה של החקירה השתמשנו גם ברעיונות עומק עם למעלה מ-30 מבקרים שביקרו באתר. אותם שאלנו שאלות על המסרים שהם חוו במהלך הביקור. הממצא העיקרי, שאולי הוא המפתיע ביותר, שגילינו שלמעשה המסרים של העבר, של המלחמות והעימותים, נתגלו כדומיננטיים יותר מאשר מסרים של שלום והעתיד המשותף של שתי המדינות באתר גבול מעניין זה. למעשה הייתי אומר שהאתר שמכונה בשם אי השלום התגלה יותר כאי המלחמה, למרבה הצער. אנחנו היינו מציעים להתחיל ולעשות שינויים בדרך שהאתר מתנהל ולהפוך אותו להיות באמת אי שלום, להכריז עליו כעל פארק של שלום בינלאומי.